שלום רב, אנחנו נדבר על פרשת מקץ. פרשת מקץ מספרת לנו סיפור לא שגרתי, יוצא דופן, על עלייתו המטאורית של יוסף, שיוצא מבית האסורים והופך בזכות יכולתו לפתור את חלומותיו של פרעה למשנה למלך פרעה. והכתובים מתארים אותו, המילים של פרעה, אתה תהיה על ביתי ועל פיך יישק כל עמי, רק הכיסא אגדל ממך, זה בראשית מ"א, פסוק מ'. וגם אחר כך יוסף, כשהוא מדבר אל האחים, הוא מספר, אומר, וישימני לאב לפרעה ולאדון לכל ביתו ומושל בכל ארץ מצרים. אב לפרעה, הוא... משמש כמעין אב לפרעה. ‫מישהו שנלקח <laughs> מארץ כנען ומגיע לכזה מעמד במצרים, וכל זה על רקע של רעב אדיר של שבע שנים, שמביא לידי כך שכל האומות נוערות... ‫למצרים, כי רק שם יש אוכל. ‫באמת, אירועים יוצאי דופן. ‫ואנחנו צריכים לשאול את עצמנו, ‫שוב, כמובן שלא כל דבר ‫שהוא מסופר לנו בתנ״ך ‫מעוגן במציאות היסטורית. ‫אני לא רוצה לטעון טענה. כוללנית מעין זו. אני לא פונדמנטליסט, ואני לא רוצה לטעון שכל דבר מעוגן בהיסטוריה. אבל השאלה היא, האם אנחנו יכולים להציע תקופה היסטורית ודמות היסטורית, שאנחנו יודעים עליה ממקורות מחוץ למקרא, שיכולה במידה רבה להיות חופפת למה שמתואר בפרשה לגבי הרעב האדיר והנהירה של כל האומות למצרים כדי להשיג אוכל, זה דבר אחד. רעב ממושך, לא משהו חד שנתי. והדבר השני, האם באותו... באותה ‫תקופה ש... שבה מתרחש הרעב העצום הזה, אנחנו יכולים להצביע על איזושהי דמות, שהיא דמות מחוץ למצרים, שמגיעה למצרים, ומטפסת למעמד כל כך יוצא דופן בחברה המצרית, שהיא בעצם חברה מאוד שמרנית ו... ולא נוטה לקבל... ‫גורמים מבחוץ, ‫ולקדם אותם באופן כזה. ‫אני חושב שאפשר להציע, ‫ועשיתי את זאת בהרחבה בספרי איך נולד התנ״ך, ‫וכאן אני אתן את עיקרי הדברים. ‫קודם כל, בקשר לרעב הממושך. ‫טוב, אירועים של רעב... במרחב שלנו היו לא מעט, אבל תקופה ממושכת של משבר, משבר אקלימי ורעב כבד, ידועה לנו בזמן העתיק, במיוחד בזמן המשבר האקלימי הגדול שהיה במעבר מתקופת הברונזה לתקופת הברזל. ‫כלומר, סביב 1200 לפני הספירה. ‫זה הזמן שבו מתרחש המעבר ‫מתקופת הברונזה לתקופת הברזל. ‫ובתקופה הזאת יש לנו עדויות ‫מכמה סוגים, מכל המרחב, ‫למשבר אקלימי אדיר שקשור בעובדה שלא יורד גשם. ‫התחממות בכל האזור, ‫ורצף של בצורות. ‫זה מאוד מעניין, ‫כי זה מתרחש מין כזה, לא, ‫לא הייתי אומר גלובל וורמינג, ‫כי העדויות שלנו הן מהמרחב, ‫שנגיד בין אירלנד למסופרטמיה, זה, ‫זה העדויות שיש לנו ‫מבחינת הבדיקות שעשו בצמחייה. אבל משבר אקלימי רחב מאוד, את השאלה, ובאמת הכניסו את זה לוויכוח, האם המשברים האלו, דוגמת זה שאנחנו חווים בימים אלה, של התחממות כדור הארץ, הם תוצאה של פגיעה בשכבת האוזון בגלל התעשייה וכולי וכולי, או שמא יש אומרים לא, היו דברים כאלו גם בעת העתיקה, והם לא קשורים להתנהגות האנושית, אלא שינויים בשמש, ולכן זה לא ממש בידינו לשנות. אז אני לא רוצה להיכנס לוויכוח הגדול הזה, אני לא מומחה אקלימי. אבל העובדה היא שגם מעדויות ארכיאולוגיות וגם מבדיקות של חפירות שבדקו צמחייה במעווה האדמה, התברר שבתקופה הזאת היה במשך אולי קרוב ל-50 שנה רצף של שנות בצורת, שהביא לידי כך שאנשים, פשוטו כמשמעו, גוועים ברעב, אין להם מה לאכול. וממלכות גדולות מתפוררות. התרבות המפוארת של הארמונות ‫במיקנה, במיוון, אותה התרבות שהוציאה מקרבה את הלוחמים שהלכו לטרויה. נהרסת, נהרסת קליל. וכתוצאה מהזעזועים האלה פולשת אוכלוסייה חדשה ליוון, האוכלוסייה הדורית. טרויה בעצמה שכנה בקצה של אנטוליה, ומי ששלט ברובה של אנטוליה הייתה האימפריה החיתית. ‫והאימפריה החיתית מתמוטטת ‫בתקופה הזאת, ‫סביב 1200 לפני הספירה, ‫ולא קמה לתחייה, מעצמה אדירה. ‫והם שולחים מכתבים נואשים, למי? למצרים. ‫והם שהמצרים ישלחו להם חיטה כי הם מתים ברעב. ‫הם משלמים, זה לא טובות, ‫הם משלמים בכסף טוב. ‫והמשלוחים האלו לפעמים עוברים ‫דרך ארץ כנען. ‫הם עוברים דרך העיר החשובה ‫והמפוארת בצפון סוריה, אוגרית, ‫שהתרבות שלה חשובה מאוד ‫להבנת התרבות המקראית. ‫אבל בסופו של דבר, ‫גם אוגרית נהרסת במשבר הזה. ‫העובדה שאנחנו גילינו את כתבי אוגרית ‫היא תוצאה של המשבר הזה, ‫כי אוגרית נהרסה על ידי פולשים מהים. ‫ולא נבנתה, ולכן הכתבים שלה ‫שהיו כתובים על גבי לוחות טין נשמרו. ‫עיר אחרת מפוארת, אמר ‫על הברך של הפרט, ‫גם היא רעב נוראי לפי התעודות, ‫ונערסת. ‫עכשיו, הרעב הזה וההרס הזה ‫מביא לידי היווצרות ‫של גלי אוכלוסייה. ‫שחלקם בא מהים ההגאי, ‫בספינות או בשיירות עם עגלות. ‫והאוכלוסייה הזאת ההגאית ‫קולטת וסופחת אליה ‫עוד אלמנטים מאנטוליה ‫שהם עוברים דרכה, ומסוריה. ‫ואז הם, כל ההמון הגדול הזה, ‫חותר להגיע למצרים. ‫לתקוף את מצרים ולהשתלט ‫על אוצרות המזון של מצרים. ‫בפעם הראשונה שאנחנו שומעים ‫על מתקפה כזאת, היא במצבה שאנחנו מאוד אוהבים לדבר עליה, ‫כי היא המצבה המצרית ‫שבפעם הראשונה ישראל מוזכר בה, ‫מצבת מרנרקטח הידועה, ‫שבאה מארמון... ממקדש הקבורה של מרנפתח, מוצגת במוזיאון בקהיר, ‫ואנחנו uh, תמיד מתייחסים לשורות שבסוף המצבה, שמדברות על מלחמה בכנען ומזכירות את ישראל, ישראל הוא שם, אין לו זרע. אבל רוב רובה של המצבה, ‫שכנראה uh, נכתבה בשנת 1208, לפני הספירה, מתאר מתקפה גדולה. של גויי הים, אותם עמים שבאו דרך הים, נחתו בלוב, עשו קואליציה עם שבטים לוביים, אני לא יודע איך הם תקשרו, באיזה שפה הם דיברו ביניהם, וניסו לפלוש למצרים מן המערב ולהשתלט על אוצרות המזון שלה. ‫ופערו מרנפתח, עיקר הטקסט של מצבת מרנפתח, הוא התפארותו בזה שהוא הצליח לעצור אותם. ‫ולהציל את מצרים. אבל זה היה רק גל אחד ‫במתקפה הזאת, היו עוד מתקפות. ‫המתקפה כנראה המשמעותית ביותר ‫הייתה סביב 1175 לפני הספירה, ‫על ידי רעמסס השלישי, שהוא מתאר בפירוט רב, גם בציורים וגם במלל, ‫קבוצה של כמה עמים, ‫וביניהם נזכרים הפלישתים. ‫שמנסים לפלוש למצרים, ‫להשתלט על אוצרות המזון שלה, ‫והוא הודף אותה ומיישב את הקבוצות האלה ‫על חוף הים התיכון, הפלישתים, מה שאנחנו מכירים, ‫מה זה אשקלון, אשדוד וכולי, ‫ועמים אחרים צפונה יותר, ‫באזור של דור, באזור של עכו. ‫אלה הם גויי הים, אלה הם הפלישתים שנזכרים בתנ״ך. ‫עכשיו, החפירות שנערכו בשנים האחרונות, ‫במיוחד בתל תל ספי, התל של גת, ‫על ידי אהרון מאיר והמשלחת שלו, ‫הבהירו שהם מלכתחילה ‫לא היו כולם אגאים טהורים שהגיעו מיוון. ‫זה כבר, כשהם הגיעו לכאן, ‫כבר היה פה איזה... ‫תערובת של המרכיב ההיגאי, ‫יחד עם כל מיני אלמנטים אחרים ‫שהם ספחו אותם אליהם. ‫כך שזה שהמקרא זוכר ‫שהפלישתים הגיעו מכפתור, ‫כלומר, מכרתים או מקפריסין, ‫זה נכון במידה רבה, ‫אבל הם ספחו אליהם ‫בדרך עוד כל מיני גורמים. ‫זו, זו התקופה של רעב אדיר. ‫שכולם מנסים להשיג אוכל ‫כי במצרים יש אוכל. ‫למה במצרים יש אוכל? ‫כי מצרים מקבלת מים מהנילוס. ‫למה הנילוס לא התייבש? ‫למה שם לא הייתה בצורת ‫והנילוס לא התייבש? ‫לא יודע, אבל זו, זו, זו המציאות. ככה, ‫ככה מעידות לנו התעודות. ‫כך מעידות גם בדיקות מעבדה ‫שנערכו בין השאר ‫באזור הכ... ליד הכינרת ומעות. ‫פגיעה חמורה בצמחייה בתקופה הזאת. ‫אז יש לנו תקופה של רעב מאוד משמעותי, ‫משבר אקלימי עצום, ‫ונהירה של העמים מהסביבה ‫למצרים להשיג אוכל. ‫זה, זה תואם את הסיפור שלנו. ‫זה באשר לתקופה. ‫האם יש לנו איזו דמות ‫בתקופה הזאת, שמפתחת קריירה מטאורית כמו יוסף בסיפור המקראי. יש! אנחנו מכירים אדם בתעודות מצריות, וגם במכתב אחד מאוגרית, ‫משנותיה האחרונות של אוגרית, ששם השם שלו מופיע בתעודה... ‫שכתובה בכתב האכדי, ‫אז אנחנו ממש יכולים לקרוא ‫ולדעת את ה... בדיוק איך לקרוא את זה. ‫קוראים לו ביה. ‫זה השם שלו. ‫במחקר הרבה פעמים תמצאו את השם ביה, ‫אבל זה בגלל שסומכים על המצרית, ‫ובמצרית אין תנועות באופן כללי, אז, ‫אז לא יודעים בדיוק איך לקרוא אותו, ‫אבל התעודה הזאת מאוגרית ‫מלמדת אותנו שקוראים לו ביה. ‫איך הוא... הוא, הוא מעיד על עצמו. ‫שהוא לא מצרי במקור. ‫הוא בא מהצפון. ‫מה, מה זה הצפון ביחס למצרים? ‫יכול להיות ארץ כנען, ‫יכול להיות איברי ירדן, ‫יכול להיות סוריה. ‫הוא מתחיל את הקריירה שלו ‫בימי סטי השני, ‫בנו ויורשו של מרנפתח, ‫בערך סביב 1200 לפני הספירה, ‫ממש בשיא המשבר הזה של הרעב. ‫סטי מת בשנת 1196, לא השאיר אחריו יורש. היה לו צאצא שמת בילדותו, ואז עולה לשלטון מישהו שהוא ממשפחת המלוכה, אבל אנחנו לא יודעים בדיוק מי היה אביו. ו ומה בדיוק הקשר הישיר שלו לשושלת. אנחנו מדברים על השושלת ה-19 במצרים. קוראים לו סיפתח. הוא עולה לשלטון בתור ילד, בן שמונה, בן עשר בערך. מתוך השלד שלו, שנמצא בקברו, אנחנו יכולים ללמוד שהיה לו שיתוק ילדים. הוא סבל משיתוק ילדים. ‫אז ילד שסובל משיתוק ילדים, ‫בערך בן שמונה, בן עשר, עולה לשלטון, ‫זה ברור שהוא לא בגיל ובמצב ‫שהוא יכול להיות באמת ‫את פרעה השולט על מצרים. ‫מצד אחד, מצד אחד, עדיין יש אישה... שיש לה הרבה כוח, והיא פועלת אה, ככה במסגרת השלטון, וזאת האלמנה של סטי, שקוראים לה טאוסרת, שהיא פועלת כאוצרת, אנחנו אחר כך היא גם תהיה שליטה יחידה בהמשך. אה, אבל יחד איתה מתפקד ביה, שהוא אומר על עצמו, ‫אני הושבתי את סיפתח על כיסא המלוכה, ‫שזה ממש מהדהד לנו ‫את וישימני אב לפרעה. ‫אני האביב של פרעה. ‫אני הושבתי אותו על כיסא המלוכה. ‫בדרך כלל בצבא אומרים ‫שאחד האלים הושיב את הפרעה ‫על כיסא המלוכה. ‫אבל בי אומר, אני הושבתי. ‫הוא מתפקד כ... ‫אנחנו מקליטים את זה על רקע... הדיונים על הקמת הממשלה והמשרות השונות שמי יקבל את התיק הזה ‫ואת התיק הזה, ביה מחזיק... גם, הוא גם פועל כראש הממשלה, גם כשר האוצר, ‫ובאגרת הזאת לאוגרית הוא מופיע כשר המלחמה. זאת אומרת, הוא גם שר הביטחון. ראש הממשלה, שר האוצר ושר הביטחון. חבילה, חבילה יפה מאוד. המאמץ שלו כל כך גבוה ויוצא דופן, שמתחילים לבנות לו אחוזת קבר, איפה? בעמק של קברי המלכים, בלוקסו, ליד כל קברי הפרעונים. זה דבר באמת בלתי ייאמן, שמישהו, שהמות... לא מצרי, אנחנו לא יודעים בדיוק מאיפה הוא בא. אבל הוא אומר בעצמו שהוא לא מצרי, הוא לא נולד, הוא לא, לא מצרי אורגינלי. יזכה <אז> למעמד הזה ש, שיקימו לו, יבנו לו אחוזת קבר בין קברי המלכים, זה יוצא מן הכלל. עד כאן הדברים מאוד מתאימים uh, לסיפור של uh, יוסף. ‫בפרשה שלנו. ‫ואם והיא... הייתי מדבר על ביה ‫לפני, עד לפני בערך עשרים שנה, ‫אז הייתי באמת יכול לחשוב ‫שהוא סיים את חייו בצורה מפוארת, ‫כמו שיוסף בספר בראשית, ‫מסיים את חייו בשלווה ובכבוד. ‫אבל... ‫לצערנו, התגליות הארכיאולוגיות ‫מלמדות שהסוף היה אחר, ‫הסוף היה טרגי. ‫אחוזת הקבר שלו לא הושלמה, ‫ולא רחוק ממנה ‫נמצאו שתי, שתי חתיכות של חרס. ‫וכאשר חוקר צרפתי ‫צירף את שתי החתיכות האלה, ‫אז נחשפה פקודה של אותו סיפתח, ‫הילד שעלה למלוך. ‫ושם כתוב ככה: ‫שנה חמש, המלך מודיע, ‫האויב ביה הוצא להורג. ‫כלומר... שסיפתח מלך חמש שנים, אם הוא עלה לשלטון בגיל תשע בערך, אז הוא עכשיו בן ארבע עשרה, הוא מתחיל להתבגר, וכנראה הוא לא כל כך אה, מאושר מזה שיש שם איזה מישהו ממוצא נוכרי שיושב לו על, מעל הראש ואומר, אני יושבתי אותו על כיסא המלוכה. Uh, והוא מצווה להוציא אותו להורג, וברור שברגע שמוציאים אותו להורג, uh, אז כבר אין צורך להשלים את אחוזת הקבר. אז הקריירה uh, מסתיימת לגבי ביה הוא כנראה יושב קודם במעצר, ואחר כך מוציאים אותו להורג. אז זה uh, uh, לא, לא סיום uh, uh, כמו בסיפור יוסף. ‫מה בכל זאת אולי יכול לתת לנו ‫קשר נוסף בין הדמות הזאת ‫ובין יוסף ש... של... של ספר בראשית. ‫השם הזה, ביה, הוא ודאי לא שם מצרי, ‫אבל השאלה, האם הוא יכול להזכיר לנו משהו במסורת שלנו? ‫ושני פסוקים, ‫עולים במחשבה. אחד זה פסוק במזמור ס"ח בתהילים, ‫מזמור ס"ח פסוק ה', ‫מזמור ס"ח הוא מזמור קשה, ‫וחלקו הגדול מאוד עתיק, ‫ושם נאמר, ‫סולו לרוכב בערבות, כן, תרוממו את הרוכב בערבות. ‫רוכב בערבות זה בעצם תואר ‫בספרות עוגרית, ‫מוכר לנו בספרות עוגרית. רוכב בערפות פירושו בעננים וזה תואר של בעל אבל המקרא כמו שהוא עושה לגבי שמות אלוהיות אחרות הוא לוקח את התואר הזה של בעל קצת משנה אותו במקום ערפות כערבות ורוכב בערבות זה, זה, זה אלוהי ישראל, הופך להיות שמו של אלוהי ישראל סולו תרוממו את הרוכב בערבות ביה שמו בית יוד ה, ביה שמו. ואחר כך בישעיהו פרק כ"ו פסוק ד' ביטחו באדוני ידי עד כי ביה אדוני צור עולמים. ביה אדוני. צורה מאוד מיוחדת של השם המפורש, ביה. ואולי, אולי השם הזה, ביה, הוא רק חלק מהשם של אותו האיש. זה המרכיב התיאופורי שלו. אם אני מנסה לשחזר פה שם ישראלי קדום, זה יכול להיות משהו כמו ביה יוסף. כלומר, האל יוסיף לך, ‫יוסף עוד ילד, יוסיף לך שנות חיים, כל מיני... ‫אפשרויות פתוחות. ‫אז אני אומר את כל זה אה, כהשערה. ‫בוודאי שהסיפור לא תואם ‫אחד לאחד עם הסיפור המקראי, ‫אבל באופן כללי אני חושב ‫שתקופת הרעב הגדול ‫במעבר בין אה, אה, הברונזה לברזל, ‫דהיינו סביב 1200 לפני הספירה, ‫הרעב הגדול, הנהירה של העמים, למצרים להשיג אוכל, והדמות המופלאה הזאת של זר שעולה עלייה מטאורית לפסגת השלטון המצרי, הם היו עשויים לשמש כרקע להיווצרות המסורת הזאת על יוסף כפי שאנחנו מכירים אותה מספר בראשית. ‫אם מה שאתה טוען נכון, mm -hmm. ‫אתה בעצם אומר שטקסט מקראי, ‫אז הרי יוסף okay. משק... מש... משקף זיכרון של מאה ה-12-13 mm -hmm. לפני הספירה. ‫-נכון. ‫זה, זה נראה, נראה בלתי אפשרי? ‫-זה נראה קצת מקסימליסטי. <laughs> ‫טוב, אני חושב שפה... ‫אני לא בחברה כל כך רעה. ‫למשל, שני אנשים, שאתה אוהב לדבר איתם אחד יותר, ‫אם השני בחו"ל, ‫אז אתה מדבר איתו פחות. ‫הוא מדבר על ישראל פינקלשטיין ‫ועל תומאס רמר. ‫כתבו... מחקר על סיפור יעקב ועשו, כפי שהוא מופיע ברובד, פעם ראשונה ברובד הצפוני של ספר בראשית, ‫ומוזכר לנו גם אצל הנביא הושע במאה השמינית לפני הספירה. סיפור האיבה בין יעקב לעשו. והאדונים פינקלשטיין ורמר אומרים, הסיפור הזה לא תואם למציאות בתקופת המלוכה הקדומה. ישראל ואדום בכלל בקושי בכל היו בקשר. מי שהיה בקשר זה יהודה ואדום, אבל הקשר הוא קשר כזה שבדרך כלל יהודה הייתה חזקה, וחלק מהתקופה גם שלטה באדום, ‫ואדום הוא החלש. אז הסיפור הזה... שמתאר את עשיו גיבור המלחמה ויעקב החלש והפחדן לא תואם למציאות של תקופת המלוכה. אז אנחנו צריכים לחשוב על זיכרונות עתיקים יותר, קדומים יותר, על היחסים בין ישראל ואדום. אני כתבתי מאמר שעכשיו אולי ארחיב אותו בשיתוף עם אגיפטולוג אה, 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 מאוניברסיטת חיפה על יעקב אל בארץ אדום, שבו הצבעתי על תעודה שבה קבוצה בשם יעקב אל כנראה יושבת בארץ אדום, במאה ה-13 לפני הספירה, מוקפת בכמה קבוצות שעובדות לאל כוס, שהוא האל האדומי. אז אה, אה, אנחנו צריכים להיות פתוחים לאפשרות. ‫שהמקרא משמר מסורות שעברו בעל פה ‫מתקופות מאוד קדומות. ‫מי שאמר את זה באופן ברור ‫בפירושו לספר בראשית זה גונקל. ‫החוקר הגרמני הגדול גונקל, ‫שבוודאי לא היה שמרן, ‫אבל הוא אומר, ‫הרבה מהמסורות של ספר בראשית ‫משקפות תקופה מאוד קדומה, ‫והן עברו בעל פה מדור לדור. ‫אז אני מציע את ההצעה הזאת. כשם שסיפור יעקב ועשיו חוזר למאה ה-13, אה, אה, כך גם סיפור יוסף הוא משקף דמות שפעלה ‫בסוף המאה ה-13, תחילת המאה ה-12 לפני הספירה. זו ההצעה שאני מציע.